שלום לכם, מועדים לשמחה, קריאה שלישית עם הצוות שלנו כאן באולפן, חבר הכנסת דוקטור נחמן שי מהמחנה הציוני, חבר הכנסת יהודה גליק מהליכוד, מועדים לשמחה, אמנון לורד מישראל היום ואורי זקי נשיא ועידת מרץ, אנחנו לקריאה הראשונה. deal of all is peace between Israel and the Palestinians. So we're going to work that, and if that doesn't work, which is possible that it won't, to be totally honest, I mean, most people say it's an impossible deal. And I think it's something that I'm not making any predictions, but I want to give that a shot before I even think about moving the embassy to Jerusalem. יהודה גליק, הנה, פיללנו, קיווינו, יש נשיא שמרן, רפובליקני, אוהד ישראל, איפה השגרירות? בתל אביב, ותישאר שם עוד הרבה זמן. קודם כל מועדים לשמחה, יום של העלת פנים לכולם, ובאמת... וזה למרות שהשגרירות לא עוברת לירושלים. מי שחשב שיום למחרת טראמפ ייכנס, הוא יעביר את השגרירות והכל יעבור בשקט... לא יום, כבר עברה שנה כמעט. נכון, ויש לחץ כבד מכל העולם כולו, ואני משוכנע שהלחץ הזה יימשך. אני מקווה שהוא יהיה מספיק חכם כדי להבין שאנחנו לא צריכים את השגרירות פה. הוא צריך את השגרירות. לא יכול צריך, להיות שאתה... אנחנו... כן, העולם צריך להכיר בעובדות. עולם שלא מכיר שירושלים היא בירת העם היהודי ובירת מדינת ישראל, זה עולם שמתכחש לעובדות. תודה. נחמן שי, ואולי יש פה מסר יותר מורכב. לא רק שאני לא מעביר, אני טראמפ את השגרירות, אלא אני מתכוון לתת גז על תהליך השלום. תראה, קודם כל, לא רק כירושלמי, כישראלי, הייתי שמח לראות את שגרירות ארצות הברית, וכלל שגרירויות העולם בירושלים היא בירת ישראל, היא לא תשתנה, אנחנו נעמוד על כך תמיד. אבל מה? טראמפ קצת כנראה מתבגר, תרתי משמע, סימנים כאלה ואחרים. יש כאלה שטוענים אחרת. היום, נכון, אבל אני עוקב אחריו. זו דברים שהוא אמר עכשיו, הם דברים שקולים. הוא מבין שיש פה תהליך להוביל, ובתהליך הזה כרגע עברת השגרירות לירושלים היא מכשול. אז הוא דוחה אותו, אז שידחה. אני רוצה לראות, אם אתה שואל אותי במשוואה מה יותר חשוב, לקדם את התהליך של ההסדר בינינו לבין הפלסטינאים. זו עדיפות ראשונה במעלה. ירושלים הייתה ותהיה בירת ישראל, לא צריכים אפילו את האישור האמריקאי. אמנון לורד, אז אולי להשקפת עולמך, הבעיה האמיתית היא הניסיון להשיג הסכם עם הפלסטינים, ולא העניין של השגרירות לירושלים. א', אני חושב שבשיקולים של טראמפ בטח משחק מאוד השיקול של לא לערער את היציבות במזרח התיכון. יש לו בעיות בסוריה, הוא צריך להחזיק את האיראנים עם הראש נמוך. אפילו אני לא חושב שזה, אגיד לך את האמת, אני מאוד מבין אותו. כמו שנחמן אמר, ירושלים תישאר בירת ישראל. ואני גם בעד שאנחנו נתקדם בהסדר מול הפלסטינים. זה לא יגיע לתחנה הסופית ואף אחד לא מצפה לזה. לפי המתווה שבוז'י וביבי הסכימו עליו לפני שהימין והשמאל תרפדו את זה. אורי זקי, תחתום על מה שאומר אמנון לורד, המשך התהליך. קודם כל, כן. אני חושב שלו הייתה ממשלה בירושלים שמעוניינת לקדם תהליך מדיני, היינו רואים תהליך מדיני. אפילו מה שאומר עכשיו אמנון. אתה יודע מה עם מילת המפתח? תהליך. התהליך הזה נמשך כבר 24 שנים. אני מסכים איתך לחלוטין. ומה? אז יש תהליך. אני מסכים איתך לחלוטין, אבל להיעדר התהליך כרגע הוא אפילו יותר גרוע מכשיש תהליך שאני מסכים שמי שלא רוצה להביא אותו לסוף של הסכם מדיני, גם לא יביא אותו לשם. היום כבר אין תהליך מדיני כמעט לאורך כל השנים של נתניהו. מיד אתן לך. עכשיו רק, אני רוצה להגיד לגבי טראמפ. טראמפ. יש לו איזה משהו, יש לו איזה ג'וק בראש, שהוא יהיה זה שיביא לקיצו את הסכסוך הישראלי-פלסטיני. אני חושב שאנחנו כישראלים צריכים לסמוח על כך. תשמע, עד היום הוא לא מוכיח איזושהי, איך נגדיר את זה, וירטואוזיות מרשימה בתחום המדיני, הוא יותר כמו פיל בחנות חרסינה, כל דבר שהוא נוגע בו נשבר. הלוואי והוא ינסה לעשות את זה, ברור שכל עוד לא יש הסכם שלום בין ישראל לפלסטינים, לא יהיה פה לא שגרירות ארצות הברית, לא שגרירות אחרות, הסכם כזה יביא להכרה פעם ראשונה מאז הקמת מדינת ישראל בירושלים כבירת ישראל. חבר הכנסת גליק. כן, אנחנו כבר רואים פה אפילו השמאל הכי קיצוני, מרץ,
הוא זה לא, יש קיצונים, תאמין לי שיש קיצונים. כל אחד חושב שהוא במרכז, אבל השמאל... אני לא אמר שהוא במרכז. במפלגות הציוניות בישראל, השמאל הכי קיצוני, מדבר היום על תהליך מדיני, הוא מבין שזה לא תהליך של שלום, מדבר על תהליך מדיני, ומבחינתו העיקר שיהיה תהליך, קדושת התהליך, אז עם כל הכבוד... סליחה, זה לא מה שאמרתי. עם כל הכבוד... יהודה, זה לא מה שאמרתי. אני לא הפרעתי לך. לא, אבל אתה מפרש אותי בעודי יושב כאן, אז אתה יודע. התהליך רע הוא יותר גרוע מאי תהליך. זה נכון, כשאין דיבור, אז אנחנו רואים נגד תהליך, נגד דיבור? הצד השני של המטבע הוא שכיום, יש תהליך. אם נתניהו ייפגש עם אבו מאזן וידבר איתו, זה רע? לא, זה מצוין. אבל לא רק שיש תהליך, התהליך מתקדם טוב. תבוא ליהודה ושומרון ותראה, תבוא לכל מרכז קניות ברמי לוי בצומת גוש עציון במישור אדומה. מה תהליך? באזור חיים, אנשים חיים ביחד. יהודה, נו, באמת. אשליה. אני מסכים, יהודה, במאה אחוז, שמי שחי בירושלים רואה חיים יחמרים. חיים נהדרים. כי אתה בעד התהליך גם. החיים האלה... תלכו לשועפת, נהדר שם. החיים האלה הם על שכבת קרח. טוב, בואו אני רוצה... החיים האלה הם על שכבת קרח שתתמודד. נחמן, אני רוצה... תפילו שכבת הקרח. חברים יקרים, אני רוצה בקריאה הזאת... תודה. שרק מתנפצת, רק ביום שישי, רק ביום שישי נרצח יהודי. מה אתה מדבר? תודה רבה. נחמן, אני בקריאה הזאת רוצה להתקדם לעוד עניין. וזה הפיוס הפלסטיני. כן. זה אמיתי ואולי גם מאיים במידה מסוימת. תשמע, אני חושב שאם נרצה להגיע להסדר, נצטרך להגיע להסדר עם כל הפלסטינאים, ולא עם שברים כאלה ואחרים, שהמחיר שכל אחד יגבה מאיתנו בסוף יהיה יותר גדול. לנו צריך להיות אינטרס, שאני יודע שיגיד לי, אתה לא מבין שום דבר פוליטיקה, זה מכיר את זה. אלו יש רעיון שלפזר, שתהיה 6-8 מדינות פלסטיניות, שיהיו ביחד. שיציגו רשימה משותפת של דרישות, בקשות, רצונות, או שנענה להם או שלא, וזה אינטרס ישראלי. נדמה לי שנחשף פרצופו האמיתי של אבו מאזן, שמממן טרור, ואין שום סיבה שכשאבו מאזן שבשבוע שעבר מכריז שהוא ימשיך לממן את משפחות הטרור, אין שום סיבה שהוא לא יתאחד עם החמאס. אני חייב לציין שדווקא בימים אלה, כשאנחנו מפנים את המבט לקטלניה בספרד, לפי דעתי מתווה קטלוני של אוטונומיה מאוד מתקדמת, זה מה שמגיע לפלסטינאים. לקטלונים מצביעים בספרד. בוא, עמוד, אתה לא יכול לקחת מה שנוח לך. אני לא לוקח את זה אחד לאחד. ברור שלא. זה הדבר הבסיסי של הצבעה לממשלה ששמעת לך, אתה לא נותן להם. כי הם אויב שלנו, הם אחראים. עמוד, והפיוס הפלסטיני, משפט אחד. אבל גם את זה לא, הקטלונים גם לא מקבלים את ההסדר הזה. אני בהחלט מודע לזה. תן להם אטונומיה, גם את זה לא מקבלים. תאמין שהפלסטינים יקבלו את זה. הסדר קטלוני הנוכחי יקבלו את זה הפלסטיני. דבר. אז זה סוף במדינת ישראל, כמדינת הלאום של העם היהודי. אני חושב שקודם כל אני מניח שהדבר הזה ישפר את מצבם הכלכלי שם בעזה, בעזרת הרשות הפלסטינית, בעזרת המצרים. אני חושב שזה בסך הכל... יכול להיות לטובת ישראל, אני לא... אני שמח על סוף דבריו של אמנון. אנחנו לא צריכים לראות איום בפיוס פנים פלסטיני. המצב בעזה הוא כזה שהוא מסכן את מדינת ישראל לדווח המיידי ולדווח הרחוק. ובסופו של דבר, כמו שאמר נחמן, אנחנו חייבים להגיע להסכם עם העם הפלסטיני. אגב, זה משדר שהם לא מתכוונים לחדש את הירי מעזה. היה ירי, אבו מאזן אמר... שלא חצה את הגדר. אבו מאזן אמר שהוא לא מוכן שיהיה חיזבאללה בעזה. זה משדר את העובדה שהסיסי באמת נהיה האיש החזק פה באזור, שזה בהחלט ברכה. תודה רבה. אנחנו לקריאה השנייה. בג"ץ קבע היום שמנדלבליט לא קדוש. מותר להפגין נגדו כמו שמותר להפגין נגד ביבי ונגד כל אחד במדינת ישראל. זו לא פעם ראשונה שבבג"ץ יש דין אחד לצד כזה של המפה הפוליטית ודין אחר לצד השני של המפה, כך שאני לצערי לא מופתע גם הפעם. פסק דין פוליטי, יהודה גליק? אני מוכרח להגיד פעם נוספת, אני מוצא את עצמי מסכים עם שני הצדדים. מצד אחד אני חושב שאנחנו צריכים לסמוח על זה שבג"ץ מבין ודורש שיהיה פה חופש הפגנה ושזכות הדיבור, ואני חושב שזו הפגנה לא חכמה במיוחד, כי אני לא חושב שהלחץ, אני מקווה שהלחץ הזה לא משפיע על היועץ המשפטי. מצד שני, כל מי שמסתכל על ההיסטוריה רואה שבשנים האחרונות פעם אחר פעם בג"ץ לא אפשר לימין לעשות הפגנות, ולכן אני מאוד שמח.
איפה אני ראיתי את זה? איפה, מתי בג"ץ לא נתן להאמין להם? מתי הפגינו, ניסו להפגין נגד בבית של מול הבית של אלוף הפיקוד, ניסו להפגין נגד בתים של שופטים. בג"ץ מנע את זה, בית המשפט מנע את זה. זאת עובדה, זאת עובדה, בג"ץ מנע את זה. אז לכן אני מאוד שמח שיש פה חופש דיבור. בעמונה לא הפגינו, בהתנתקות לא הפגינו. אבל בהתנתקות חסמו אוטובוסים, כן, מנעו מאוטובוסים להגיע להפגנה. אבל בג"ץ, אתה אומר שבג"ץ עשה את זה. לא, אתה שאל אותי לגבי אני אומר, קודם כל, אני לא שותף, אבל הטענה של בג"ץ הוא פוליטי. אני חושב שבג"ץ, וכאן אני חושב שאנחנו מאוד צריכים לשמור על כבודה של בג"ץ, למרות שבשבועות האחרונים הוא עשה כמה צעדים מאוד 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 מיותרים, כולל האיסור על השתתפות שופט בית משפט עליון באירוע ממלכתי, שזה היה באמת חציית קו אדום, אבל כעיקרון אנחנו צריכים לשמור על כבודו של בג"ץ, וצריך לברך על חופש ביטוי מכל סוג שהוא. נחמן, אתה רק מברך על בג"ץ. אני אומר ככה. אני מברך על כך שבג"ץ הפסיק לגמגם. הוא אמר דבר וחצי דבר וחזר והלך ולא הבנת, והמשטרה נתנה לזה פרשנות. עכשיו זה ברור, הפגנה היא אחת מהזכויות, היסוד בדמוקרטיה, חלק מחופש הביטוי, וצריך לאפשר אותה. וטוב שיפגינו, וטוב שיפגינו שם ובכל מקום, כל מי שיש לו מה להגיד. אני גם שמח שאסתר חיות, הנשיאה החדשה, העמידה את עצמה מיד במקום הזה, שלא יהיו ספקות, היא לא מתרקחת, היא לא עומדת בשום עימות עם שרת המשפטים. הבג"ץ עקבי בדרכו ובשיטתו, והוא מבצר הדמוקרטיה הישראלית. אמנם. ההפך... אני חושב שבג"ץ, גם בהחלטה הזאת, שהיא יחסית מינורית. מינורית? מינורית, פחות חשובה, אבל הוא התנדנד לכל אורך הדרך בנושא ההפגנות. נכון. אני חושב שבג"ץ הפך לגוף של עריצות, שאנחנו לא חייבים בכבודו. לדעתי יש פה בעיה, הוא הורס את הדמוקרטיה. עברת ממינורית לעריצות. אני חושב שלאורך כל השבועות האחרונים, החודשים האחרונים, היו החלטה אחרי החלטה, שזה לא רק שהם פרשו את חוק כבוד האדם וחירותו כראות עיניהם, אלא גם בניגוד לחוק. אתה, נגיד בנושא הפגנות, איפה אתה תבדיל בין הפגנות, חופש הביטוי, ובין הפרת הסדר הציבורי? לכן, זה נכון שההפגנות שם בפתח תקווה, זה נושא שצריך היה להכיל אותו, אבל איפה הגבול? הרי כל אחד יניף שלט באמצע האוטוסטרדה שישראל כץ בנה, ויגיד, אני מוחה. לדעתי, בג"ץ מרחיק לכת, והשאלה עכשיו איך מגבילים את בג"ץ. אסור לעשות את זה? להפגין, לשים שלט באיזה מקום? לא אמרתי שאסור, אבל אין לזה גבול. הרי אתה יכול לחסום היום כל כביש, אתה יכול לעשות כל פעולה ולטעון שאתה, למרות שאתה מפר את הסדר הציבורי ומאיים. אנחנו סוגרים כבישים ויש לנו את כל האמפתיה. אני לא בטוח שההתנהגות של מדינת ישראל בנושא הזה היא נכונה, אבל... בכל אופן, ההחלטה הזאת, זה נכון שצריך להכיל את ההפגנות האלה, אבל כעיקרון, ההחלטה שלהם על ההפגנות היא פשוט בניגוד לחוק של מדינת ישראל, דבר שהם עושים אותו. אז בוא, אמנון, אני אזכיר לך. זכי, אני רק רוצה להגיד לך שאיש כמוך צריך להיות מרוצה, למרות הכל ולמרות שיש שלטון שלא מת על כל מיני דברים, אז הנה, בית המשפט העליון אומר את דברו וכולם מכבדים. קודם כל, אוי ובוי אם לא, אנחנו עדיין חיים בדמוקרטיה, שבה הרשות השופטת, אם ממשיכו אמנון והשר לוי להגיד שמדובר פה בעריצות, כל הדברים האלה, בסוף זה גם יחלחל לשם. אני מקווה מאוד שלא. אני רוצה להסביר רק את פסק הדין הזה. פסק הדין, לא לבד בעמדות אני, שלי. אני יודע, לכן אני מודאג. פסק הדין הזה אומר, הרי מה זה הפקודה שעליה מדובר? יש פקודה מנדטורית, שהיא נקבעה. מתי לא היה חופש הפגנה בישראל? אמנון, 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 אני לא זוכר. תן לי רגע להגיד, אז בוא נראה לך. יש פקודה מנדטורית. שהרי לא חוקקה על ידי כנסת ישראל, פשוט אומצה לתוך החוק הישראלי. כן. מה הפקודה הזאת, למה היא נועדה? בזמנו היו הפגנות למען עלייה יהודית, ולכן זה היה נחשב לנושא מדיני. מדינה עברית, עלייה חופשית. כן, ובא הנציב הבריטי שמונה פה על ידי המלך, וממשלת הוד מלכותו, ואמר שבשביל כאלה הפגנות, שזה בנושא מדיני, כי זה משנה את המאזן הדמוגרפי, צריך רישיון ממשטרת הוד מלכותו. עכשיו, אנחנו חיים במדינה דמוקרטית. רישיון להפגנה זה דבר הזוי לחלוטין. פסק הדין הזה הוא לא פסק דין לשמאל, זה פסק דין לכל אדם שרוצה להפגין במדינת ישראל. לא צריך רישיון באף מקום בעולם. לא נכון, זו זכות שתהיה לימין, לשמאל, לחרדים, לערבים, למזרחים.
האשכנזים שאתה רוצה. מחר יפגינו ליד הבית של אבי גבאי או בוז'י או כל אחד אחר. זה לא מתאים כל הכבוד לבגץ. למה עכשיו ולא לפני שנה ולא לפני עשר שנים? לא, אני אומר שאפשר להפגין בכל מקום. זה הביטוי שלנו לדמוקרטיה. נחמן, אתם צריכים לשנות את הפקודה הזאת. זו פקודה אנכרוניסטית שנועדה הרי במקור נגד היישוב היהודי בארץ ישראל. תשנו אותה, תעשו חוק. תודה רבה. אנחנו לקריאה השלישית. אין טווח רחוק כי כלכלה חלק מהעקרונות שלה זה יציבות. יש מדיניות כלכלית ברורה שהיא מאוד אפקטיבית. האבטלה נמוכה, אנחנו עומדים ביעדים התקציביים שאנחנו רוצים לעמוד בהם. המטרות החברתיות, הכספים למטרות שהגדרנו אותם מנושאים חברתיים ועד הדיור ודברים אחרים. ואנחנו רוצים לתת אופק. חבר הכנסת פולקמן מדבר בשם שר האוצר. כדור כמובן. כחלון שרוצה להעביר אותו. תקציב ל-2019 בתחילת 2018. סימן מובהק שלא יהיו בחירות. כן, אני חושב שלממשלה הזאת אין עניין בבחירות. לא, אנחנו כן רוצים התמודדות מהירה ככל האפשר. האופוזיציה רוצה בחירות? המחנה הציוני רוצה בחירות היום? אנחנו נערכים ואנחנו רוצים התמודדות. אתם רוצים היום בחירות? אנחנו רוצים התמודדות מפני שאנחנו מאמינים שהנזקים מצטברים והולכים. הנזקים מצטברים והולכים. אבל אני לא יודע אם נצליח. הממשלה הזאת היא חזקה, צריך להודות. הקואליציה הזאת יש לה אינטרס חזק. הדדי ומתמשך להישאר ביחד. עכשיו לגופו של עניין. לגופו של עניין אין פה תכנון כלכלי במדינת ישראל, כי התקציבים השנתיים, הדו שנתיים, התלת שנתיים האלה, אנחנו רואים את זה כל הזמן. יום אחד יש כסף, יום אחד אין כסף, יום אחד עושים קיצוץ רוחבי, אתה כבר לא מבין הקופה מלאה או הקופה ריקה. אז איך הוא מתכנן את 2019, כשהוא עוד לא יודע אם הוא מצליח להעביר את המס על דירה שלישית? תודה, יהודה גליק, מותר לעשות פוליטיקה ומותר לעשות חישובים של בחירות. זה לגיטימי, בכנסת, בפוליטיקה זה בסדר. השאלה היא הכלכלה. איך אפשר בתחילת 2018 לצפות מה יהיה ב-2019. אני ממש מתפלא על השאלה. ברור שאפשר וצריך. תראה לי חברה אחת, עסקית, שבאמצע 2018 מכינה את התקציב של 2018. זה מה שקורה כל השנים במדינה. תראה לי מדינה אחת שעושה תקציב. תן לי חברה אחת שיש לך תקציב דו שנתי. אין דבר כזה תקציב דו שנתי. עם כל הכבוד. בית אין לו תקציב. עם כל הכבוד. אני אומר לכם שאני עשר שנים לבד בית אין תקציב שנתי. עשר שנים הייתי עובד מדינה. אני אומר לכם שאין לכם מושג כמה זה חוסר יציבות כשאתה לא יודע, אתה מחכה יאושר תקציב, לא יאושר תקציב. כשיש לך מראש, אתה יודע לאן אתה הולך. אתה יכול לבנות תקציב. אני חושב שדבר הכי הגיוני, הכי יציב, אנחנו זקוקים ליציבות, הדבר הכי יציב זה לאשר תקציב. הייתי שמח שזה דו שנתי. בגץ לא ישר דו שנתי. אז עכשיו להכין תקציב מראש, זה הכי הגיוני, הכי נכון והכי ניהול נכון. אורי. אני יש לי בכלל הצעה. למה שלא נעשה כבר עכשיו את תקציב 2050? 2050 זאת שנה שאנחנו רואים אותה באופק, צריך להיות להיערך בזמן לשנת 2050. ברוסיה היה תוכנית חומש, אצלנו תוכנית 50. הנה מצוין, כן, למה לא? ועכשיו בואו נראה רגע רציניים. התקציב הדו-שנתי שהיה של שטייניץ... תוכנית חומש זה לא רע בכלל. 100%. התקציב הדו-שנתי של שטייניץ הביא בור תקציבי אדיר, אדיר, כי אתה לא יכול ממדינה, בניגוד לחברה מה שאתה אומר, אתה לא יכול, גם חברות עושות אגב תקציב שנתי. היחיד שמשחק פה זו פוליטיקה, פוליטיקה קטנה, לנסות ולהישאר בשלטון בכל מחיר, למרות, איך זה נקרא, השמות הפליליות שעומדות בפתח, כל הדברים האלה. אין שום איום על הממשלה הנוכחית. קטנוניות, פוליטיקה קטנה וזולה, שום מחשבה על מדינת ישראל, שום מחשבה. תכף נדבר על זה. יציבות. חייב לומר שאני, זה... בעניין הזה אני מתפלג על נחמן ועליך. ברור. אני חושב שאת... לא, כי התקציב הדו-שנתי הוכיח את עצמו. מה? על מה אתה מדבר? הוא נכשל לחלוטין. הוא הוכיח כמרכיב ביציבות הממשלה. הוא היה בו כמכלי לדיון. יציבות זה אינטרס. זה כלי לתכנון כלכלי. התחזית היציבה היא עובדת לטובת המשקיעים, לטובת היזמים. בדיוק. אנשים יודעים מה יקרה. אבל למה זה לא נכון מבחינת כלכלית מה שאתה אומר? זה כן נכון. היה בור תקציבי אדיר כתוצאה מהתקציב של שטייניץ, שזה היה התקציב הראשון בדבר הזה. אני מחזיר אותך ל-2008, היינו בצמיחה שלילית, היינו ב... 2008 זה שנה לא טיפוסית לשום דבר. היינו תחת המשבר הנוראי וחזרנו תוך שנה לצמיחה גדולה. אבל מה זה קשור לתקציב דו-שנתי? זה קשור לזה שהם ידעו שיש ממשלה יציבה. חוץ מזה, תקציב זה לא תקציב דו-שנתי. הבעיה עם התקציב הלוך הזה הוא בעיה שהאופוזיציה מפריע להם. יהודה, עכשיו אני אשאל אותך שאלה. לכן אני פשוט לא מבין למה אתם מתנגדים לזה. פתור לו את השאלה. פתור לי את כתב החידה. אתה כבר בטוח ש...
נתניהו בתחילת 2018 ייתן לכחלון להעביר תקציב ל-2019, אולי התוכניות של נתניהו השתנו בדרך? תראה, אני יודע לחזות הכל, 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 חוץ מדבר אחד, חוץ מדבר אחד, את העתיד. לא יודע מה יקרה, אני לא יודע מה יקרה. אני יודע שנתניהו, אני מוביל ממשלה חזקה, יציבה, נכונה, מוביל כלכלה טובה, ביטחון טוב, והוא גם רוצה שתהיה פה יציבות. כל זה אני מבין, אבל יש גם פוליטיקה. הוא לא אמר מה דעתו עדיין. תראה, אני... אתה מגן עליו בעוד שזה בכלל יוזמה של כחלון. סליחה, שנייה, עם כל... לא, רק הוא שאל אולי האם נתניהו יתמוך בזה או לא. עכשיו, אני למשל, בוויכוח בין כחלון לבין נתניהו בנושא התאגיד, כידוע, לא תמכתי בהתנהלות הזאת של נתניהו, ואמרתי את זה, ולא מתבייש לומר את זה. אני חושב שפה יש הסכמה ואינטרסים משותפים לכולנו, כל המדינה, כולל האופוזיציה, שתהיה פה יציבות, שתהיה פה יציבות שלטונית, שהממשלה הזאת תשלים את 4 שנותיה, ואני רוצה להאמין שכך יהיה. אם תהיינה שיקולים פוליטיים אחרים בלתי צפויים. הדבר האחרון שמעניין אותם זה תקציב המדינה. זה רק כלי לכל מיני דברים אחרים. נחמן רוצה להאריך את הכהונה, ביבי אולי לא רוצה. הוא לא רוצה שהמדינה תתנהל. ומה עם האופוזיציה? יותר אותך יהודה גליק ואמר, אתם האופוזיציה בכלל רוצים בחירות. האופוזיציה תפקידה לחכות לבחירות בכל רגע. ולהביא אותם, לקדם אותם. זה לא נכון. זה תפקידה של הקואליציה. תפקיד האופוזיציה היא למתוח ביקורת. זה לחתור להיאבקות ולמאבק פוליטי. אחרי ההודעה של כחלון, אתה כבר בטוח שהממשלה הזאת תמלא את ימיה? לא, אני לא בטוח, אבל אני חושב שזה די עומד בלוח הזמנים שביבי נתן לרוב העיתונאים לפני איזה שנה וחצי. הוא אמר אז הבחירות יהיו בתחילת 2019, יכול להיות שהם יגררו אפילו הרבה יותר מאוחר מזה. מה אתה אומר, אורי? אני חושב שפה יש פה אקט פוליטי של כחלון, שלא קשור בכלל לנושא התקציב. אני חושב שכחלון רוצה להראות גם לנתניהו וגם לכל מי שינסה. שלא יכול לשחק איתו. בדיוק, מה עשה הרי ביבי לפני כמה זמן שדיבר? לכן שאלתי את גליק, מי יודע אם נתניהו יתמוך בזה. הוא ראה איזה תבשיל בישל לו נתניהו אז עם סיפור התאגיד. והוא אמר, אני לא מוכן להיות בפוזיציה הזאת יותר. הנה, אני נותן לך את הכי יציבות שאתה יכול. אתה רוצה להקדים בחירות, תקדים בחירות, אל תתפיל את זה עליי. גליק לא רוצה... אני רוצה אבל למחות על דבר אחד. מה אתה מוכה? אני מוכה על האמירה הזאת של נחמן שי. אפשר לבקר את הממשלה, הכל טוב יפה. להגיד שהממשלה לא מעניין אותה בכלל, רק מה שמעניינת ביבי זה פוליטיקה. זאת אמירה לא מכובדת. ראש הממשלה מעניין אותו טובת מדינת ישראל. ראש הממשלה מעניין אותו טובת מדינת ישראל. תן לו להגיב. זה שאתה חולק על זה, שאתה טובת נתניהו, זאת טובת ישראל. לא מעניין אותו המדינה? לא מעניין אותו המדינה? המדינה זה אני אצל ביבי. נו לא להגיב. האינטרס של נתניהו הוא לשמור את האפשרות של בחירות כאופציה, כחרחות שוט מעלך על חברה בקואליציה. תודה חברים, אנחנו עוברים לקריאה האישית. קריאה האישית. אורי זקי, אתה פותח. אני רוצה לדבר היום על נשים עושות שלום. כבר תקופה לא קצרה, קבוצה שאני נחשפתי אליה אגב דרך חברה בשם יעל אדמי שעושה פצצת אנרגיה, אחת מהמייסדות של נשים עושות שלום. קבוצה מדהימה של נשים, אתמול הסתיים מסע ארצי של הקבוצה הזו, כ-30 אלף נשים שהגיעו לירושלים אחרי מסע חוצה ישראל והשטחים, גם בשותפות עם נשים פלסטיניות, עם מסר אחד פשוט. הסכם מדיני, דבר שהפך להיות כמעט מילה גסה במדינת ישראל של 2017. אני אומר, צריך להקשיב לנשים האלה. הן יודעות משהו שהרבה מאיתנו כנראה לא מצליחים להגיע, וצריך לתת להם צ'אנס. תודה, אמנון לורד. בישראל היום הכתב הצבאי שהנושא הזה של המסריפות בסוריה זה עניין מוסרי. ואני רוצה להוסיף על זה שאכן יש אלמנט מוסרי במדיניות החוץ והביטחון של ישראל, וזה נגד איראן. עכשיו אנחנו רואים שכשטראמפ עומד להכריז שאיראן לא עומדת בהסכם, הוא לא הולך לבטל את זה, אבל הוא עומד להכריז על זה, נדמה שיש איזה סוג של התגייסות של אנשי ביטחון לשעבר, אנשי מודיעין ואנשי דיפלומטיה, שמתגייסים ללכת לקונגרס ושכנע שם החברים שההסכם טוב ליהודים, טוב לאנושות, אסור לגעת בו. אז אני שואל את עצמי, האם ראש הממשלה נתניהו שמתנגד להסכם הגרעין בעצם טועה שאסור לסמוך עליו? האם נשיא ארצות הברית שרוצה לערוך שם שינויים טועה ומופקר? אני חושב שלא. אני חושב שיש אלמנט חסר אחריות בזה ששמענו שאוזי ארד ואלון פינקס עושים סיבובים איתם ג'י סטריט בקונגרס.
כנ"ל גם אני נזכר שבראיון עם אורן נהרי בוואלה, עוזי אילם, שהיה ראש הוועדה לאנרגיה אטומית, סיפר שב-2015 הוא עלה לרגל לסנאט ולקונגרס, וניסה לשכנע שם חברי קונגרס דמוקרטיים להצביע בעד ההסכם. וזה בניגוד לפעילות תודה. של ממשלת ישראל, כולל האופוזיציה של בוז'י הרצוג ושל ברק, שגם הם התנגדו להסכם. חבר הכנסת גליק, ראייה אישית שלך. אני רוצה לדבר על, יש לנו בחברה הישראלית, ברוך השם, המון המון יוזמות אנושיות, פרטיות של אנשים, אני לא בטוח שהמדינה מספיק מעריכה אותם. אני רוצה הפעם לשים את האצבע על אדם שהציל חייהם של קרוב ל-500 איש, הרב ישעיהו הבר, שהוא הקים עמותה שקוראים לה מתנת חיים ועודד תרומות כליה, למעלה, קרוב ל-500 איש שהוא הציל את חייהם. היום הוא יושב במעצר בית, כי יש איזשהו חשש, עכשיו אני לא יודע, יכול להיות שיש משהו שהוא קצת לא תקין. אני חושב שעבורנו, כחברה ישראלית, זאת חרפה שהאיש הזה יושב היום במעצר בית, במקום שהאיש הזה יהיה מועמד בכיר לפרס ישראל. נחמן שי. אני רוצה לשמש פה לקולם של קשישים חסרי ישע, שהמדינה מוציאה אותם בכוח מבתיהם, ומפקידה אותם בבתי, זקוקים לטיפול סיעודי, ויהיו לנו יותר ויותר כאלה, מפקידה אותם בבתי אבות, כי היא לא מסוגלת לתת להם את העזרה בבית. אני חושב שהאמירה ביתי הוא מבצרי, או ביתי זה המקום שאני רוצה להיות בו, ואולי גם למות בו, זו זכותם של האנשים האלה. ואני דורש, כמו שבתי המשפט אמרו למדינה, תאגני על הזקנים האלה, על הקשישים האלה, תני להם את הטיפול בבית כמו שהם מבקשים, אל תוציא אותם בכוח ותשימו אותם בבתי אבות סיעודיים, זו זכותם, ואתך להגן על זכותם ולסייע להם, ולא לכפות עליהם, ממש לכפות עליהם, אשפוז בבתי אבות סיעודיים. והקריאה האישית שלי, בשורה טובה, גשם מטפטף, הגיע הסתיו, היורה יורד עלינו, אבל יש כבר כמה דברים, אני לא חזאי, אין לי שום מומחיות בחזאות, אני כבר יודע. השנה תצטרף, כך יגידו בסוף, לשנות בצורת, יומיים של שלג יהיו בירושלים ובגליל העליון. והכל יהיה חסום. הכבישים יהיו חסומים, החשמל ירד בכמה מקומות ויהיו שיטפונות בנחלים הנמוכים. אז אני מבקש מכולם, החורף רק התחיל, אפשר להערך לכל הצרות האלה. אין אצלנו הוריקנים, לא נייט ולא קטרינה ולא אירמה ולא כל השמות האיומים האלה שמפילים את חיטתם על אמריקה הלטינית ועל ארצות הברית. אפשר להערך לחורף, אצלנו זה לא נורא כל כך, ורק נברך על הגשם שהגיע. עד כאן קריאה אישית, עד כאן קריאה שלישית. שלום, תודה רבה לכם. שמועדים לפי שם.